צל המספרים, מספרים סיפורים, כדפים שבספר לכל אדם שם בחיים. כאותיות במילים, המשמעויות והמסרים. אלו 10 חוקים להתגברות על איסורים. אחד, כל אדם בעולם הזה לבד מנסה להשאיר חותם, להראות שהוא מיוחד. הדרך ארוכה ואין ספק שאתה תימד, אך הרוח שלו בורא בתוכך, גם את זה אתה תלמד. 2, תאמין רק למראה עיניים, רק למשמע אוזניים, לשמועות אין רגליים, הם כגלים במים. אל תדחה דברים למחר, פן יגיע מחרתיים, או שתשכח אני קיים, להראות משמיים. 3, משל לשלושת הקופים, לא ראיתי, לא שמעתי, אין לי פה לדיבורים. אמץ את זה לכלל, דרך חיים, וכך תקבל כבוד ותשמר מסיבוכים. 4, הם מציעים לך סמים, תיקח, רק אל תהפוך את זה למצרך. זה מעגל מלוכלך ומאוד הפכפך של לחץ חברתי בלתי מפוקח. אני לא אומר שתתנזר ותחיה את כל חייך מצוברח, ההצעה היא שתשמר ותחשוב לפני כל מהלך. 5, תמצא עצמך מניע תשקיד עשיית שתרצה מבקש תיגע בתגורים שמופת וחלש ועד מעבר להגיע ודבר הומור שחד בעבר ואותך לא חלך נהיה כמו שחד תפסיק הרב אנושי אפשר להסביע. צל המספרים, מספרים סיפורים, כדפים שבספר לכל אדם שם בחיים. כאותיות במילים, המשמעויות והמסרים. אלו 10 חוקים להתגברות על איסורים. צל המספרים, מספרים סיפורים, כדפים שבספר לכל אדם שם בחיים. כאותיות במילים, המשמעויות והמסרים. אלו 10 חוקים להתגברות על איסורים. 6, אל תתבייש להתעקש, במדינתנו זה מתבקש. תישאר עני למתרחש, ושדבר אותך לא ירגש. תוקיר תודה על מה שיש, כי עיניים גדולות זהו מתכון משבש, ואין חלום שאינך מסוגל לממש כל עוד לא תתייאש. 7, תמכר לידע, תהל בטבע, תשתכר מצבע, תנצור כל רגע, זכור שהכאב נובע מעומק הפצע. המרדף אחר בצע רק מחריף את השסע. חיי הפשע הם תוצר של חוסר ישע, אבות אכלו בוסר בסילה דרך פניהם אל הרשע. 8, מוכר וקונה, פיתחתי מונה ומצאתי לכולם מכנה. כסף בעולם הזה הכל משנה, אין שאלה כמה תפנה או על מה אתה פונה, וכל אחד בעזרתו בדרכו מתענה. 9, שמור על האויבים שלך קרוב, על החברים שלך יותר. עם האויבים אני סומך עליך שתדע להסתדר. חבר זה משהו אחר, מאתגר, ולקבל סכין בגב זה דבר מוותר. אל תיתן אמון עיוור, אל תכניס הלב מהר, והאמת שמכל אדם צריך להיזהר. 10, תעשה טעויות, כי לומדים משגיאות. אל תפחד להשתתות, בצחוק יש הרבה מעלות חיוביות. תכבד בחורות, כי ביום מן הימים הן יהפכו לי אמהות. תקבע מטרות יהודיות לתקופות זמן קצרות, ותראה איך בעתיד תקצור את הפירות.